כמה באמת עולים דברים? מה המחיר האמיתי של התחפושת לפורים שהזמנו מסין? כמה באמת עלה לייצר את הטלפון הזה, את בקבוק המים, את כל זה? כמה זה עולה באמת? ומי בסוף משלם את המחיר? סוף העולם. מתחילים. אז מה הכסף שלנו עשה היום? את זה, ואת זה, ואת זה. איזה יופי. איזה קשקוש. הוא עשה גם את זה, ואת זה, ואפילו את זה. רגע, שמעתי נכון? את הרגע האשמת את הכלכלה בכל האסונות האלה? לגמרי. אבל תראי איזה יופי של חיים הכלכלה ארגנה לך. מרמת איך הצלחנו להסתדר בלי זה, ועד רמת מה עוד ימציאו? נכון מדהים? מדהים. אז זהו, שלמטבע יש שני צדדים, ובניגוד למה שטוקבוק מספר 7, היוש, יגיד לכם, כלכלה זה לא באמת מדע מדויק. מדע מדויק חוקר תופעות קיימות. כלכלה היא עולם מושגים שאנחנו המצאנו. שזה אחלה. אבל איך אנחנו יודעים אם המצב טוב או רע? יש לנו מדדים, שגם אותם המצאנו. והמדד שהכלכלה שלנו הכי אוהבת הוא... צמיחה. המושג צמיחה נשמע כל כך חיובי, נכון? צמיחה. אבל נספרים בו גם דברים מחרידים. הלו, יש פה מישהו? תאונות דרכים למשל מגדילות את הצמיחה. זה נותן פרנסה למוסכניקים, שמאים, רופאים, פיזיותרפיסטים. לא, איפה את? כל בעיות הסביבה ומשבר האקלים, כל מה שאנחנו חופרים עליו פה, הכל הוא תוצאה של פעילות כלכלית ששמה במרכז שלה את מדד הצמיחה. לא מה שטוב, לא מה שיוביל לשגשוג, אלא רק מה שמשרת את מדד הצמיחה. נתקעתי. אפשר יד? רוצים לעצור את זה? חס וחלילה, אסור לעצור. תודה. זוכרים את הסרט ספיד? או שרק נולדתם ב-94? What do you do? What do you do? אוטובוס ממולכד, מלא בנוסעים תמימים. אם האוטובוס יעצר או אפילו יעט, הוא יתפוצץ. גם באוטובוס הכלכלה הצומחת שלנו אסור לעצור. חייבים שהמכונה תמשיך כל הזמן, חייבים להמשיך להחליט את המפלצת. כי בכלכלה מבוססת צמיחה, לעצור פירושו מוות. אז מה עושים כדי שהמכונה לא תעצור? הכל. נו בוא כבר. כדי שנקנה יותר ויותר ונמשיך לצמוח, משווקים לנו אופנות שמעודדות אותנו לזרוק את הישן. ולקנות חדש. לא בא לכם להתחדש? היצרנים ידאגו למה שנקרא התיישנות מכוונת. מוצר עם תוחלת חיים ידועה מראש. למה אתם חושבים שאני פה? כי המכונת כביסה שקניתי לפני 2 החליטה שמספיק לה. לאמא שלי, אגב, הייתה את אותה מכונת כביסה 30 שנה. 30 שנה. איך עוד גורמים לנו לקנות יותר? דואגים שהמחיר יהיה זול. אבל זול למי? היצרן משתמש בחומרים זולים ובכוח עבודה זול. אוכלוסיות עניות במדינות מתפתחות, כולל ילדים שעובדים בצפיפות ומחנק, מסביב לשעון, עד אפיסת כוחות ומוות, בלי תנאים סוציאליים, בלי זכויות עובד ובלי היכולת הכלכלית לסרב לשכר המגוחך שהם מקבלים. וכשהטלוויזיה, הרדיו והעיתונים תלויים כלכלית בפרסומות שמייצרות את הצורך לצרוך, מה הפלא שאנחנו יודעים יותר פרטים על ברוגז בין שני סלבס מאשר על מה שבאמת קורה בעולם? עכשיו, אנחנו יודעים את כל זה, נכון? אבל נוח לנו להדחיק, כדי לא להרגיש אשמים כשאנחנו קונים בזול. אבל אתם מכירים את המשפט של אבא שלכם, מי שקונה בזול, משלם ביוקר. Gotta make that money. Gotta make that money. If it's one thing you need to know, it's how to make the money grow. This is worldwide. מה זה אומר?
זה לא באמת בזול. זה פשוט לא המחיר האמיתי. מים, הגז, הנפט, העצים, הטיסות הזולות, המוצרים מסין, המשלוח חינם, הזיהום אוויר, הסרטן. מי משלם על כל זה? אנחנו. רק אחר כך. תגידי, אם השיטה הכלכלית כל כך גרועה, אז למה אנחנו לא מפטרים אותה? אנחנו הבוס, לא? כן, ממש. הלוואי שזה היה כזה פשוט. אנחנו שבויים של השיטה. האוטובוס שדוהר, אנחנו נולדנו באוטובוס. זה מה שאנחנו מכירים כל החיים שלנו. השפה, הערכים, המדדים. אנחנו מכירים צמיחה, אנחנו לא מכירים משחק אחר. סליחה? וגם עבדנו קשה במשחק הזה. למה שנסכן את כל מה שהשגנו? השכלה, קריירה, רכוש, מעמד. אנחנו יודעים מה יהיה הפרס במשחק החדש? ובכלל, מי רוצה לחיות בעולם בלי טיסות זולות? אוקיי, נכון. ברור שזה מפחיד. לאף אחד אין מושג בדיוק איך זה יתגלגל. אבל השינוי יגיע בכל מקרה, אז עדיף שהיוזמה תהיה שלנו, ועכשיו, מאשר שהמציאות תכופף לנו את היד. והיא תכופף. אוקיי, אז מה את מציעה? השינוי שאנחנו צריכים לעבור הוא הרבה יותר עמוק ומשמעותי. זה שינוי שנקודת המבט על המציאות. אולי גם חיי קהילה מפותחים ונעימים עם איכות חיים. אולי עולם שבו לכל אדם יש מספיק מזון וקורת גג, השכלה, שירותי בריאות וייצוג פוליטי, זה סיפור הצלחה. אולי האוויר נקי הוא בעצם הקדמה האמיתית. אבל איך מתחילים? קודם כל, בואו נעצור. הדבר הראשון שאנחנו חייבים זה להיגמל ממערכת היחסים הרעילה שלנו עם הצמיחה. אנחנו צריכים להתחיל לשאול את עצמנו, מה באמת אנחנו צריכים? מה באמת יעשה אותנו טובים יותר, שמחים יותר, חכמים יותר? ברגע שנחליט שאלו הדברים שכדאי למדוד, הכלכלה תתחיל לעבוד בשבילנו. אז קדימה, בואו נפתח את הראש.